wieder in Gitte Frant, der kurze Gedanke auf die wochentliche Parasche. Mir endigen Seife bereich des Sifron Shalovis. Janka bewinni nehmt zusammen die Kinder. Hör aus, wie wir gehen durch Hemes Asche, die Christo Meachas und Yomim. Rotze Janka, weil er gabike Janka, weil er gar nicht ist, keitsa Yomim, wenn es da kommt, wenn man uns schien. So, die Gemoam Psochem, nun, wo wir mit Alef, so er kudisch Pashas Bar, Tage im Yushalmi, die Woche, die Kepashe. Janka fällt der Pachet, אין יענקב זוגט שמי יש פסיל במיטוס, יקברום שיוצא ממני ישמור, כי יסוק שיוצא ממני יעיסוב. אין די קנדה זוגן תאירה תאטה שמי ישרו לביני. כשם שהם בלי פחו אלה יחוד, הם בלי בני אלה יחוד, שמי ישרו אל השם אלוקינו השם יחוד. ומאן דווייסן די קנדה, ווסה דאפן צה זוגן, ווס יענקב עוד מוירה, ווסות הסתים את ייחוד שם שמיים, אין קבול עשור מלכו שמיים. זה דון דם עטיף עשוד. שטייטן זויר עוד מראשון את פרוגים גוין גמל עבדס חמידה שבתוירה בדרך מן הדרוכם דוס איז החפן אין זה לסוג אז מי כן אנדוס נשפשטיין איך זוג בדרך מן הדרוכם באויפה מן אויפנים או בשטייט אוכן גמור עשה נדן עמד חסומת בייז מין היו מוישך באור לא סוי היו תנחים מפרשס מסי שטייט אז עוד מראשון את גוין גוין מובס מי סצה דגנצה ולד, הוריג נפש בשגוגו, חייב גולס, אין דפאר, אותו מקודש בוח הרוז גשי גולס ונגניים. דו אובס הגדוי שמובן גדוף המתקן זן דיגים על הווידס, שביח הסדומם, וויד הזורה גילי הרייס. סייב צחום את אודו מרישן, נתברו המבינו. אהות יצוקן ישמול, ישמול אס שוטף בזימו. מבאבתם הרוס, אין יצחוק באבט אין קרם בייס ישראל. אז אוהבי צורפי זוהב, אין צורפי כסף, מזמבדל אויכל מפסוילס. דה פסוילס איז ישמו על חיץ למחנה, יצחוק איז בפנים. דה זל במית יצחוק, יעקב איזה איש דומם, אדמויני, איזה הרוי צייח. ארז ארוס, יעקב אביני באבט בפנים. יעקב וייס וסייד אף מתקן זן, אבוי דזורה. אין הגנץ לאים ליטר אין הפחד, הנקיק צריכים אבזן הקנדלך. שמי יש במיטוס יפסל. אם ברוך השם כלם אהיבם, כלם ברירם, כלם קדושם, כלם קדושם. בסוף יום הפיסוים, בפס הפיסם נסתלקם אין השכינו. אין ינקב את מורי שמי יש פסל בזרי. אין זן הקנדל רב מוכרי אחר קודש, אין זה וייסן. זה וייסן ווסה זורקת. זה וייסן ווסה דאגת. זוגן זה תאיר את תתה. השם אלוקני השם אחד אין בליבכו אל אחד אין בליבני אל אחד אין יעקב זוג בורך השם כבוד מרכז אל אבות או במיבן אפשטיין ויעזו את יעקב זוכי גוון אז מתוסו שלימו ואוס נשתברו עם את זוכי גוון אין איש יצחוק זו הנאנדר הזויר גמל אובס אז תוי לעבוי די גמל אס חסודם תיתן חסד לעברו עם יצחוק אז עבוי דו הקדס יצחוק יעקב אס תוי לו And this is the intershit, this is the chilek. When the tikkun kimt al yedei teure, bo oyalo shol teure is du platz var alamin, and teure is mekadish, and teure is metayra, and the tikkun fin Yankov is a tikkun fin teure in the far, keine wenisht aros geworfen. Yid bei shiftei ko, mitosoi shleimo, shishim geboirem, misovev le mitosoi. This is the koyach fin teure. Mi yedei abir Yankov, משם רויה אבן ישראל שטיין רשי מפי חזל אבן איזה נוטרייקון הקיצר אבן ובנן אבוי סבונים דה תקווה דה הופנונג דה חולם דה תפילף אין ידה תתה אין ידה מאמס בישראל מי זולן זוי חזל אז אוהבי ינקו בביני אז אלה קינדלך זולן גיין בדרך השם אויבי תוירה יראי אלויקים משם רויה אבן ישראל אובס אבונם בישראל מי אנדיגן ספרן של אובס מי הופן אז הקודש ברוך הוא ולנצג דיין זייך סחיס אובס וזויך חסד אובס שמיל זוק נשאבס דף נין היום עד אלף תמס חיס אובס אין תויס אספייט מי ביתן דך זויך חסד אובס חבר נשאד נען עריכס עודו אחרי קצב שבריס אובס חסד אובס סחיס אובס אובי שטייטן מדש בריש עשרה בעין ובאו הבויכי בדרכיהם ואויסי כמסיהם אני מסקיים אולו בסחיס אבויס שאינו בויכי בדרכיהם ואינו יויסי כמסיהם זי זה נניש זוי חצי סחיס אבויס חייבו דמלוי ממוסי גיה מסי ממסי אבויסי ב-12
Mir sollen es sein, Sefer Bereshis. Mir sollen sich mit Stadl. Mekayim zan minnaga vois, in schissa vois, in darkeim shelo vois, wie zan boiche bedarkeim, wa oise kemaseim. En HaKodesh Baruch Hu zal ons gedenken, chasde yois. Ubeglal o vois, toishi abunem vesovi geilo, levnei beneim, bebiaz goyol tzedek, bemaheru v'yomeini, omein. Hot agitin zis in Shabbos.